המסיבה של גברת חסידה יום הולדתה של גברת חסידה הגיע, ולכבוד המאורה היא החליטה להזמין את כל חיות היער למסיבה גדולה בביתה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לגברת חסידה. קיבלו החיות את ההזמנה, והיו כל כך נרגשות לכבוד המסיבה. אמרה גברת תרנגולת, אסרק את נוצותיי ואגיע במהירות למסיבה. אמר הצו, אצא מוקדם למסיבה, כי הליכתי איטית וקלה. אמר השועל, אבריש את זנבי היפה לכבוד המסיבה. יצאו החיות אל ביתה של גברת חסידה בהתרגשות גדולה. מר ארנב היה כל כך כל כך נרגש, עד שלא שם לב ודרך על שיח קוצני במיוחד. התלונן מר ארנב, קוץ נעוץ בכף רגלי. אוי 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 אוי, זה כואב! במקום לעזור למר ארנב, החליטו האחיות להמשיך בדרכם אל ביתה של גברת חסידה. הם רצו במהרה בשביל, טיפסו על ההר, ולא חשבו בכלל איך יצליח מר ארנב לעבור את הדרך הארוכה שקוץ נעוץ ברגלו. בעודם רצים, נפלו החיות לבור גדול. הצילו! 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 מישהו יכול לעזור לנו! הצילו! מישהו יכול לעזור לנו! בבקשה! אבל אף אחד לא שמע את קריאתם. מר ארנב המשיך לדלג כל הדרך אל ביתה של גברת חסידה. כואב כף רגלו הייתה נפוחה וכאובה, והדרך הייתה קשה מאוד וארוכה. כשהתקרב מר ארנב אל הבור הגדול, הוא שמע קריאות עזרה. הצילו! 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 מישהו יכול לעזור לנו? הציץ מר ארנב אל הבור, וראה את חבריו החיות עצובות בתוך הבור. מדוע לקח לך כל כך הרבה זמן להגיע? שאלה גברת תרנגולת. קוץ נעוץ ברגלי, הרגל נפוחה ואדומה, וממש ממש כואב לי! ובמקום לעזור לי, המשכתם בדרככם. הביטו החיות במר ארנב, ולא ידעו מה לומר, אמר מר ארנב. אלמד אתכם משפט חכם, ואהבת לרעך כמוך. כלומר, חשוב שתאהבו את חברכם בדיוק כמו שאתם אוהבים את עצמכם. החיות היו נבוכות ועצובות, הם התביישו במעשיהן. הביט בהם מר ארנב ואמר, אינני כפוי טובה כמוכם, אני תמיד עוזר לחבר בעת צרה. זרק מר ארנב חבל ארוך אל תוך הבור וחילץ את חבריו מהבור. הו, oh, תודה לך מר ארנב. תודה רבה. אנחנו ממש ממש מתנצלים על ההתנהגות המבישה שלנו. החברים הודו למר ארנב על עזרתו ועל טוב ליבו. הם הוציאו את הקוץ מרגלו של מר ארנב. אאוץ אאוץ רגע, זה כואב. החברים נשאו את מר ארנב על כתפיהם עד לביתה של גברת חסידה. המסיבה הייתה מאוד מוצלחת ומאוד מהנה, וכל החברים למדו לקח חשוב. ואהבת לרעך כמוך.